שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נציג תצוגת תצורה חדשה אשר מאפשרת לנו לקחת את הפעילויות והמשאבים השונים המצויים בקורס ולהציג אותם לתלמידים כמשחק שם ערכת התצוגה הוא Let's Play באנגלית או בעברית תצוגת נושאים כמשחק. יש לעבור אליה כאשר אנחנו משנים את ההגדרות של הקורס תצוגת תצורה. אני כרגע מצוי בתצוגת תצורה הזו, וכפי שאתם רואים מופיע לי איזושהי תמונה של מספר דמויות, וכמורה אני יכול לראות את הפעילויות בקורס. כאשר אני עובר למצב של תלמיד, לא מופיעות לי יחידות ההוראה והפעילויות של הקורס, אלא איזושהי הנחיה שהמורה השאיר לתלמידים. ולמעשה, הקשה על כל מקש במקלדת תתחיל את המשחק. שימו לב, אפשר בעזרת החצים להוזיז את הדמות ימינה ושמאלה. הדמות יכולה לקפוץ כאשר מקליקים על המקשים שיפט בצד ימין או צד שמאל של המקלדת. היהלומים אשר מופיעים במשחק הם למעשה הפעילויות מתוך הקורס. כאשר התלמיד קופץ ונוגע ביהלום כלשהו, נפתחת הפעילות בחלון חדש. על התלמיד לבצע את הפעילות. סיום מוצלח של הפעילות יגדיל את הסקור, את הציון הכללי במשחק. על התלמיד לנוע לאורך המשחק ו... להצליח להגיע לכמה שיותר יהלומים ולפתור את הפעילויות, להצליח לעבור אותם עם הניקוד הגבוה ביותר. זוהי למעשה דרך משעשעת להציג את אותם פעילויות שהתלמיד היה אמור לעבור דרכן ברצף של הקורס בצורת משחק, משחק מסוג סקרולר, משחק שבו הדמות נעה מצד שמאל לימין לאורך רקע. כמובן אפשר לשנות את הדמות, את הצורה שהיא נראית, לסוגים ודמויות אחרות. את המבנה הטופוגרפי, המשבצות ניתן לשנות, וכמובן את הרקעים. אפשר להתאים אותם אולי לקורס שנלמד, למרחב לימוד שבו אנחנו נמצאים. הכל גמיש. בברכה ובהצלחה לכולם.